דורון הזמין אותי לפה. המשפחה שלי מניר עוז, כלומר משפחה שנשארה לי נמצאת בניר עוז, כלומר המשפחה שנשארה לי שהייתה בניר עוז נמצאת עכשיו בעזה. הדודה שלי כרמל אדן בת 80 נרצחה. היא נרצחה ונמצאה מחובקת מנויה בת ה-12. נויה דודנית שלי. הדס וגלית הם בנות דודות שלי. הדס נמצאת עכשיו בתל אביב, מחכה לפגישה הבאה, לשגרירות הבאה, לתחינה הבאה, לצרפתים, לאמריקאים, לכל מי שיכול לעזור לנו. אבא שלי נסע לצרפת בן 81 כדי להיעזר במי שנתן לנו אזרחויות ומציל אותנו, במקום שהמדינה הריבונית שלנו תעשה את העבודה. אלה עופר בן ה-53, שר בת ה-16, יפה מדי אם אתם מבינות ומבינים למה אני מתכוונת, וארז בן ה-12 שביום חמישי האחרון ציין 12 שנים בשבי. מישהי אמרה לי, למה אתם אומרים חטופים? למה אתם לא אומרים שבויים? האמת שהם לא שבויים, זה שבויים על פי החוק. יש זכויות בסיסיות של הילדים ולילדות האלה אין. הם חטופים והם במצב הזה כבר הרבה מאוד זמן, 24 ימים ולילות. רק אתמול בלילה בסביבות השעה 3, כי אין לנו יום ואין לנו לילה, קלטתי שסער וארז ממש לא יודעים שאנחנו כאן. אין להם מושג צהוב שאמא שלהם לא נשחטה. סער וארז גם לא נמצאים עם אבא שלהם באותו המקום. אנחנו יודעים את זה בגלל הבנות של ניר עוז המבוגרות שהשתחררו, אז אנחנו יודעים שפגשו את עופר. האם ארז וסער מדמיינים את הקיבוץ העולה באש שלהם כל יום וכל לילה, ואין להם מושג צהוב כמו חוט שאני רוצה שכולנו נלך איתו על היד, שיש עולם ובעולם הזה נאבקים עבורם.